Okay. Ay, ay, ay. אבא שלך רוצה שתעשה עורף? עשיתי. תעשה עוד פעם, בהקפצה, לא ב... עשיתי 11 עורף. לא, עשית רק פה, אבל לא עשית הקפצות של העורף. רגע, בוא נגמור את זה. נגמור דבר דבר, אנא. בוא את זה קודם. מעולה. תעשה לו, נו, מבקש. מה? שולח לי בעצם.